שלום כולם, כאן בועז פיילה, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית, ובלי ג'ורג'יה, היכן ג'ורג'יה? לא יאומן, אבל היא עדיין לא כאן. ל-20 ביולי 2016, יום אחרי הירח המלא, איך הוא היה בשבילכם? האם ראיתם אותו בשמיים זוהר? אני מקווה שכן, כי אני בטוח שהוא היה נהדר. היום הירח כבר בדלי, והוא במרובה לג'ונו וסרס בבוקר, ובמולות לוונוס בערב. ומה זה אומר בעברית? זה אומר שהיום הוא יום מאוד רגיש בכל מה שקשור למערכות היחסים שלנו. אנחנו יכולים להרגיש שהצרכים הרגשיים שלנו עומדים בניגוד לצרכים הרגשיים של אנשים אחרים. אנחנו יכולים להרגיש שאנחנו לא מקבלים מספיק או נותנים יותר מדי. כל הנושאים האלה והאיזונים והבלמים והגבולות הנכונים בתוך מערכות היחסים משחקים תפקיד היום. בערב יש משושה לשבתאי שיכול להטיב איתנו דווקא בנושאים של אחריות על הכתפיים, של לקיחה של פרויקטים קדימה. הייתי אומר שזה טוב במובנים של עבודה, אבל אם אנחנו לא עובדים בלילה, אז זה ממש לא קשור. זה עדיין זמן מצוין לשיחות מלב אל לב בכל מה שקשור למערכות היחסים שלנו. הן לא צריכות להיות מערכות יחסים שהן דווקא רומנטיות, זה גם מערכות יחסים חבריות, גם מערכות יחסים משפחתיות וגם מערכות יחסים מקצועיות. להוציא מהארון את מה שצריך לדבר עליו ולעשות את זה בצורה חכמה ורגישה. זה גם זמן חשוב לתכנן את החיים שלנו קדימה ולקבוע את היעדים שלנו בצורה פרקטית ומציאותית. אז זהו, שיהיה לנו יום ממש מצוין. ותודה שהקשבתם. מזכיר לכולם, 3 באוגוסט, קורס אינטרנטי למתחילים ומתחילות באסטרולוגיה התפתחותית איתי. אפשר להתחבר מהמכשיר החכם או מהדסקטופ, מהמחשב, מכל מקום בעולם. והשיעורים גם מוקלטים כך שאם מפסידים שיעור, לא קרה כלום, יש הקלטת וידאו שלו. אני אשמח לראות אתכם, כל פרטי ההתקשרות איתי, בשקופית בסוף הסרטון, להתראות.